אנשים, מה קורה? זאת שוב פעם, אני מיכל. היום אני אעשה לכם סרטון שתמיד מבקשים ממני לעשות, וזה בעצם הלאקים. כל הזמן, מיכל, תראי לנו לאקים, תראי לנו... למה אני בעצם לא עושה סרטון הלאקים? כי אני בצבא, אסור לי לשים לאקים קהים, ובחורף, מה שהכי מקובל ומתאים ויפה זה לקים קהים, אבל אם יכולתי ככה למרוח לקים אז הייתי מורחת את שמונת הלקים שאני עומדת להראות לכם, שהם בעצם האהובים עליי בחורף. אוקיי, אז הלק הראשון שלי הוא בעצם מ-China Glaze. הוא צבע אדום עם תת גוון כתום. הוא מאוד שימרי ומבריק, וקוראים לו Red Essence, שזה קצת מצחיק כזה, חברת האיפור אסנס עם אדום, לא מצחיק. הלק הבא הוא משיק, הוא אדום עם תת גוון ורוד, הוא לא שימרי, לא מנוצנץ, לא כלום, הוא סך הכל כזה פשוט גלוסי כזה, מבריק. בקיצור, אז הוא במספר 492, וזהו, אין לי משהו מיוחד להגיד עליו, כן? הלק הבא הוא מטאלי כזה, מטאלי, עשיתי בום כזה בפנים. אז הוא מסינפול, או איך שלא אומרים את זה, והוא סגלגל עם תת גוון כסוף ועוד כל מיני צבעים שאני לא יודעת, פשוט כשמזיזים אותו רואים כל מיני צבעים. כן, אז הוא בעצם קוראים לו בלי מיסט, שם מאוד מצחיק. והלק הבא הוא משיק, הוא לא מטאלי, אבל הייתי אומרת שגם יש לו, הוא סגול עם תת גוון סגול. לא יודעת, כן, אבל הוא מאוד שימרי והוא במספר 424. הלק הלק הבא הוא גם משיק, הוא טורקיז כחול כזה, ירוק, מעורבב, הכל תכלת, כן, צבע מאוד מיוחד הייתי אומרת. אז קוראים לו סקסי אמרלד והוא במספר 512, והוא גם מבריק אבל לא נוצץ ולא כלום. והלק הבא הוא כחול, הייתי אומרת טיפה מבריק מטאלי כזה, הוא מתפוח ואני לא יודעת, זה כחול עם תת גוון סגול ואני צריכה להפסיק לעשות או ואו כי זה מעצבן. כן, יופי. בקיצור, אז המספר שלו זה 41, כן? או המספר שלו די מחוק, אבל זה הצבע. והלק הבא, כן, אני אשים את זה כאילו זה מגש. יש לנו פה את ה-China Glaze, שהוא מאוד מנוצנץ עם שימר, והוא בצבע חום, צבע גוף כזה, לא יודעת מה עוד לתאר. כן, בקיצור, אז לא קוראים היי דול, שזה שם מאוד חמוד כזה, בובה כזאת, כן? וזהו. והלק האחרון שהוא מקלר קלאב, שכן, בעצם הוא נצנצים שחורים ואדומים, וככה הוא בעצם גם מתקבל על הציפורניים. כן, כמו שאתם רואים, זה מאוד כהה. ואני חושבת שהצבע הזה יכול מאוד להתאים לחורף, כי הוא סופר כהה, אם שמים כמובן כמה שכבות. וקוראים לו Red Velvet 898, אם אתם רוצים, כן. יופי. אז זהו, זה בעצם כל המועדפים שלי לחורף. מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא. ביי, אוהבת.